עוד שנייה בלולו, שזה חנות סרטים. זה לא מישהו שוקר בשר, זה משהו, מה ילדים כאלה? גם. זה פיצה. זה פיצה. זה סימה, מספרה של ילדה סבתא שלה. קוראים לה סימה, לילדה מהכיתה שלי, וזה המספרה שלה. כאילו, סבתא, כאילו כל המשפחה שלה הייתה סבתא. אם היא רוצה, היא יכולה להיות, אבל אם היא תרצה. תבידי על בו. לא, מה שיזדוק תפתור. אתה לא מאמין. נראה לי דודה שלה מברת לו פה. הכי כיף. כאילו, היא כאילו האחות של סבא שלי. קטנה ממנו. ואני אוהבת אותה. כי לפני כמה זמן הייתה לי מישהי במשפחה שקרה לה משהו, ושהוא הספר לה משהו קרה לה, אני עוד בחנית השקל, שכל כאן עולה שקל, רוצים כמה דברים. מה, אראה לך משהו? תראה, סוף סוף יבש פה. יש שם כתף. זה כיף. שעה 1:53, לקח להגיע לי פה 8 דקות. כן, 8 דקות לקח להגיע לפה.